שלום מטופלות ומטופלים יקרים. מרפאת הרשתית של המרכז הרפואי שיבא מונה כ-12 אנשי צוות מובילים בתחומם, אשר יטפלו בכם במסירות ומקצועיות לאורך כל הדרך. לקראת הגעתכם למרפאה, נעבור איתכם בסרטון זה על תהליך הקבלה, הבדיקה והשחרור שלכם. בהגיעכם למרפאה הממוקמת במכון העיניים בשיבא, תתקבלו על ידי אחות שתבצע בדיקת ראייה. בבדיקה זו עליכם להרכיב את משקפי הראייה שלכם למרחק, במידה ויש לכם. לאחר מכן תעברו מדידת לחץ תוך עיני במכשיר הנקרא פפטונומטר. בסיום מדידת הלחץ תטפטף האחות לעיניכם טיפות להרחבת אישונים. בעת הטפטוף ייתכן ותחושו אי נוחות קלה. אל דאגה, היא תחלוף תוך מספר שניות. טשטוש הראייה יחלוף אחרי מספר שעות. בסיום תהליך הקבלה ולקראת בדיקת רופא, חלקכם תעברו בדיקת הדמיה ביחידת הדימות שלנו, וזאת בהתאם למצבכם. ביחידת ההדמיה קיימים מכשירי ההדמיה המתקדמים בעולם, המבצעים צילום של קרקעית העין, הדמיית שכבות הרשתית באמצעות מכשיר OCT, הדגמת גלגל העין באמצעות אולטרסאונד ועוד. לאחר סיום הבדיקות הרלוונטיות, תמתינו לתורכם בחדר ההמתנה עד שיקראו בשמכם. מטופלות ומטופלים יקרים, אנא התאזרו בסבלנות. עליכם להמתין כחצי שעה עד להשגת הרחבת האישונים. הרופא המטפל יקבל אתכם לאחר שיקבל את כל תוצאות הבדיקות שלכם. בפגישה, הרופא יעבור איתכם על תוצאות הבדיקות ויבנה עבורכם תוכנית טיפול. הרופא יענה על כל שאלה במידה ויהיו לכם. בהתאם לתוכנית הטיפול שתיקבע עבורכם, תופנו חזרה למשרד הקבלה על מנת לקבוע תורים לביקורות, לטיפולי לייזר או להזרקות תוך עיניות. אפשרות נוספת היא קביעת ביקורת לטלרפואה. במצב זה תבצעו צילום OCT בשעות הערב וביקור וירטואלי של רופא למחרת. קביעת התורים במשרד הקבלה מתבצעת על פי המספר אותו קיבלתם בהגיעכם למכון. ניתן גם לקבוע תור טלפוני ולחסוך את זמן ההמתנה. אנו מזכירים לכם שהנהיגה אסורה כ-4 שעות לאחר הרחבת האישונים. צוות המכון מאחל לכם בריאות שלמה והחלמה מהירה.